אנחנו כאן בריגה, ליד הבית ספר שבאבי למדה בו לפני 50 שנה. שם היא ראתה מהכיתה איך מורידים את הצלב בכנסייה הזאת. במשטר הקומוניסטי הורידו את הצלב ובנו שם פלניטריום, שכביכול זה מדע במקום דת, שזה יכול להיות דבר נהדר, אבל מצד שני יש לזה מקום אחר לגמרי, ואנחנו לא רוצים לחיות במקום שמורידים צלבים או כן, או בבית כנסת סימנים. כן, נקודה למחשבה, שלפעמים גם אתאיזם, שזה אפילו הדת שלי, עושה דברים לא טובים, כי היא דת בעצמה. אני לא חושבת שזה דת, אתאיזם. זה פשוט נגד כל הדתות, אבל זה לא דת לפני עצמה. זה לא נגד כל הדתות, זה פשוט... זה נגד דתות, נגד רליגיה, שאין דבר כזה כמו אלוהים. לא, אני אתאיסט ואני לא נגד דתות. אני אתאיסט כי אני חושב שאין אלוהים וזה המצאה של בני אדם, אבל אני לא נגד דתות. אני מבין שהכנסייה הזאת תורמת לאנשים שמרגישים שייכים ותורמת להם להרגיש, לתת להם משמעות לחיים. אני מסכימה איתך בזה, אבל אתאיזם זה לא דת, זה אני לא מסכימה. אז אני חושב שזה דת, שזה בדיוק כמו דת, כי הקומוניזם הפך להיות כמו דת אתאיסטית, שהיא מימשה את החזון שלה בחזון לא ליברלי, בלפרק את הצלב. ובסופו של דבר... קומוניזם זה אוטופיה. אוטופיה שלא מתאימה לאופי של אדם. כמו נגיד קיבוצים בארץ שנבנו, הקיבוצים היו מעולים בזמנם? הם היו מעולים, ואנשים האמינו ובנו את הצורה של קיבוץ כמו קומוניזם. אבל זה התפרק, זה כבר לא קומוניזם. זה שמשהו התפרק זה לא אומר שהוא לא היה טוב בזמנו. הוא היה מתאים לבנות מדינה, להקים עכשיו משהו מאפס, מגיע מישהו ממדינה אחרת ואין לו כלום וכולם עוזרים לו. אני לא, זה נראה לי מאוד יפה, הקיבוץ, כי זה לא בכוח, זה לא שכולם יהיו שווים בכוח ויתרמו ויעבדו בכוח. זה גם כבר, עכשיו זה כבר לא ברצון, עכשיו זה כבר לא רלוונטי הקיבוצים. נגמר, ביוש. נגמר, ביוש, הבית ספר שלי דרך אגב. מאחורי העץ. כן, כן, הוא מאוד יפה, ויש לנו צילום על זה. יש לנו צילום, אז לא צריך לראות אותו. פקה. פקה.